אנחנו בודקים מה אנחנו מכניסים, ואנחנו אף פעם לא בודקים מה אנחנו מוצאים. ומי שפעם עשה חשבון כלכלי, מה הכניס, מה הוציא בחודש, תמיד אנחנו יודעים ש... לא משנה כמה הכנסת, תמיד צריך לבדוק מה הוצאת, על מה הוצאת. כי רוב הרווח נמצא בהוצאות טיפשיות. בגלל שהוצאת יותר מדי, לא הרווחת. אם היית יודע לדעת איפה פחות להוציא ועל מה נכון להוציא, גם אם היית מכניס אותו דבר, היית מרוויח הרבה יותר. כי אתה עשית חשבון נכון בהוצאות שלך. כמה אנשים יושבים, רואי חשבון, מנהלי חשבונות, יועצי מס, יועצי זה, יועצי פה. יש יועץ אחד בעולם שיכול לייעץ לך מה להוציא ולהכניס בפה שלך. הוא יגיד לך, מצוין שאתה בודק מה אתה מכניס, איזה בדץ. אבל לפני שאתה בודק מה אתה מכניס, תבדוק שמה שאתה מוציא זה בדץ. כי מה שיגמור אותך זה לא מה הכנסת, זה מה הוצאת. יש לי אנשים מרוויחים 40,000 שקל בחודש, אבל הם מוציאים 60,000. על שטויות, על מותגים, על הימורים. נו, אז מה אם הוא מכניס 40? הוא כל חודש במינוס 20. יש אחד, איך הוא אמר? אני מעדיף להרוויח 7, רבנו. אבל להוציא 6, 7. גם להוציא 8 אני מוכן. אבל לא להישאר בסוף חודש מינוס 20. אתם יודעים מי אלה שבסוף חודש מינוס 20? אלה שבודקים מה הם מכניסים, לא בודקים מה הם מוציאים. תבדוק מה אתה מוציא מהפה שלך. כי אם אתה בפועל, אתה מבין במעשי שבכסף זה נכון. יודע לך, בלשון הרע זה הרבה יותר נכון. כי מי שמוציא לשון הרע מהפה, מוציא שם רע על בני אדם. הוא מוציא, הוא יוציא הרבה. הוא יישאר בחוב גדול. בחוב כזה, שלא בטוח שהוא יוכל לעמוד בו. מה שבטוח, הוא הרבה יסבול. כי המוציא שם רע, מוציא שם רע על בני אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, גם יום הכיפורים לא מכפר לו.